יזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל, חללי שואה וגיבוריה, נשמות 600 רבבות אלפי ישראל שהומתו ושנהרגו ושנחנקו ושנקברו חיים, ואת קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. יזכור אלוהים את עקדתם עם עקדת שאר קדושי ישראל וגיבוריו מימי עולם, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, הנאהבים והנעימים בחייהם, ובמותם לא נפרד. ינוחו בשלום על משכבתם, ולומר אמן. אל מלא רחמים, שוכן במרומים. אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מזהירים את כל הנשמות של 6 מיליוני היהודים, חללי השואה, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם, לידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משאר העמים. לכן בעל הרחמים יסתילם בסדר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. תלמידים יקרים, צוות בית הספר, אורחים יקרים. היום אנו מציינים את יום הזיכרון לשואה ולגבורה תשפ"ה, והשנה נציין את יום השואה בסימן מורים ותלמידים, בגטאות ובמחנות. שואת העם היהודי וגבורתו נלמדים שנה אחר שנה, אך ביום הזה אנו חושבים על חיי השגרה, על הלימודים, על המשחקים, על החברות. תלמידים ותלמידות רבים כל כך נרצחו בשואה. ילדים וילדות רבים כל כך שנלקחה מהם הזכות ללמוד, להתפתח, לשחק, לחיות. בצריפים, בחדרים ובפינות הרחוב ניסו הילדים לשמור על שגרת יומם, אך מהר מאוד הבינו שעליהם לעזור להוריהם. לעבוד, להשיג בגדים, לגנוב אוכל, לשרוד, ולעיתים נשארו לבד, ללא אם וללא אב. חלקם נדרשו לטפל באחיהם הקטנים, בתינוקות, בלימודים. לימודים נשארו בגדר חלום בלבד. מורים ומורות הפכו לדמויות מופת, אשר ליוו את תלמידיהם לאורך כל הדרך, לעתים עד המוות, בבורות הירי, בתאי הגזים, בגטאות ובמחנות ההשמדה. אתמול בערב התארחתי בביתה של תלמידתנו באירוע זיכרון בסלון. שם הקשבתי לסיפורו של שורד השואה, הפרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר. פרופסור ברק, בן ה-88, סיפר על תלאותיו בשואה. כילד בן 8 בגטו קוזנה בליטא, אסור היה ללמוד, ורבים מן הילדים נרצחו ולא שרדו. הוא, בר המזל, הוברח מן הגטו, והתחבא עם אמו בביתו של עיקר ליטאי. אמו, שהייתה מורה, הקפידה ללמדו, ללמד אותו מעט בחדר הצער במחבוא, ולאפשר לו שגרת יום שסייעה לו להתמודד עם הימים הקשים. אחר כשהגיע לארץ כתלמיד בכיתה ו' בגיל 12, יכול היה ללכת לבית הספר וללמוד בפעם הראשונה. לשחק עם חבריו, ללכת לתנועת הצופים וליהנות מהחופש. היום יש לעם היהודי מדינה חזקה, מדינה בה אנו יכולים לחנך, לגדול, לאהוב. בתי הספר שלנו משגשגים, אנשי החינוך הם העוגן המוביל של החברה שלנו, ובני הנוער משכילים, החשוב לא פחות, ערכיים, מתנדבים, מאמצים שורדי שואה, תורמים לקהילה, מתגייסים לצבא ותורמים לחוסנה של מדינת ישראל. בימים הקשים אותם אנו עוברים, אנו זוכרים את עברנו, אבל חווים את ההווה המאתגר והקשה, ומתפללים לעתיד טוב יותר, ונוכל לחיות ללא מלחמה וללא פחד. עתיד בו כולנו נהיה מאוחדים, נכבד האחד את השני, ונזכור כי הבית שלנו, המדינה שלנו, היא ההווה, אך גם העתיד. אנו מייחלים לשובם של החטופים בני עמנו, אשר נמצאים בידי החמאס בשבי כבר 567 ימים. דקות, שניות. אנה פרנק כתבה באומנה, אם נמשיך לשאת את כל הסבל הזה,
ואם עדיין יישארו יהודים כאשר זה ייגמר, במקום שגורלם של יהודים יחרץ, הם ישמשו כדוגמה לעולם. אנו הדוגמה לעולם. יש לנו מדינה יהודית, ישראלית, מובילה ומתקדמת. עלינו מוטלת האחריות לעשות טוב, לחנך, ללמוד ולשמור על מדינת ישראל חזקה ויציבה, שידע כל יהודי בעולם שיש לו תמיד מקום אליו יוכל לשוב, להרגיש שייך ולקרוא לו בית. חדר יש קטנטן, צר וחמים, ובאש שום הרבי את תלמידיו מלמד א' וב'. שום הרבי את תלמידיו מלמד א' וב'. את תורתי על בי החמד שמעו זכרו נא. אמרו שנית ככה שנית קמץ א' אמרו שנית ככה שנית קמץ א' שימו אל ליבכם מהטו אוזן אל הכתוב פה. מי שיקרא מהר עברית דגל אתן לו. מי שיקרא מהר עברית דגל אתן לו. את תורתי על בי החמר שמעו זכרו נא. אמרו שנית ככה שנית קמץ א' אמרו שנית ככה שנית קמץ א' חדר יש קטנטן, צר וחמים, ובאח האש. שם הרבי את תלמידיו מלמד א' ב'. שם הרבי את תלמידיו מלמד א' ב'. בפרוץ מלחמת העולם השנייה, ב-1 בספטמבר 1939, חיזוקת תשתית הקיום בבולים שובשו כל תחומי החיים של האוכלוסייה המקומית. רבים מהמנהיגים, ביניהם אנשי החינוך, נמלטו מחשש מפני הגרמנים, בתי הספר חדלו מלהתקיים. בשבועות הראשונים לכיבוש הנאצי, לאחר שנרסו בניינים ורחובות שלמים, והרדיפות כנגד האוכלוסייה נמשכו, נעשו ניסיונות לשקם את המסגרות החינוכיות על מנת להשיב ולו במעט את שגרת החיים. עניין זה לא היה פשוט כלל ועיקר. במקומות רבים נאסרה כניסה מחדש של בתי הספר היהודיים, תלמידים יהודים הורחקו מבתי הספר הפולנים שהוקמו מחדש בפקודת השלטונות. נוכח המצב ניסו מחנכים להקים מסגרות חינוכיות חלופיות, לעתים באופן מחתרתי. מלאו לי 6 שנים. הגיע יום פתיחת שנת הלימודים. מרישה, חברתי הפולניה, הציעה שאבוא איתה לבית הספר עם עוד רבים מילדי העיירה. מרישה נכנסה בשער, ואחריה אני. בוקר טוב בירכתי את השואל. לאן את הולכת? שאל. לבית הספר. לכיתה א' עניתי בגאווה. האיש עמד בדרכי. אמר את לא יכולה, בתוקף. אבל אני בת 6. את יהודייה, אמר. ליהודים אין זכות ללמוד. בבית הספר הזה אין מקום ליהודים. ראיתי את מרישה מתרחקת, עד שנכנסה לבית הספר. לא בכיתי. אני יהודייה, וזה לא מקומי. שנת הלימודים החלה, בלעדיי. שיר אמרנו,
שמיים וארץ אני אתן למות רגליך ינו שומרך הנה לא ינו אלוהי שם שומר ישראל השם שומרך השם צילך על יד ימינך יומם השמש לא יככה ירח בלילה השם שומרך השם צילך על יד ימינך השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם. נוסף על סבלם של התלמידים היהודיים שזכותם לחינוך נשללה, גם המורים נפגעו קשות כתוצאה ממדיניות הנאצים. בשל סגירת בתי הספר נשללה מהם פרנסתם, ורבים נאלצו למכור את רכושם ואף לפנות לקהילה לקבלת סעד. פרל בניש כתבה, הראשונים שפרנסתם נפגעה היו המורים. מקור מחייתם עבד בסגירתם של בתי הספר היהודיים, ומאחר ומעולם לא היה באפשרותם לחסוך כסף, הם נאלצו כעת למכור את חפציהם האישיים כדי להשיג מצרכי יסוד. כאשר עזב מלאי חפצים, סחרו בשמן בישול ובכל דבר אחר שבנמצא. גברת ביגון, מורתנו לחומש לשעבר, החליטה לסחור בשמן ובשאר מוצרי מזון, כדי להרוויח מעט כסף. ביקרתי אותה בביתה. החדר המאורד בפשטות היה מלא, על השולחן ובכל פינה. ערימות של ספרי קודש, היו אלה ספרי דרך השם, שאותה הוציא בעלה לאור, שהיה תלמיד חכם גדול. לרוע מזלה, היו הספרים, מהתנאים הנוכחים, חסרי כל ערך מסחרי. שם מעפר ותכלת חלקת שלום ישנה, נומי פרח נומי ילדה קטנה, את החיים לקחו לך מלחמות קדושות, מלאכים בחרו לך בעיניים יבשות. Look, Aleko, hier. קבעו באדמה, איך צומח שקט מתוך המהומה, מי שלחץ על הלב טעם את ליבו מחדיר במלחמות לצדק, גם ילדים מתים.
חיים לקחו לך, מלחמות קלשות, מלאכים בחו לך, בעיניים יבשות. על אף תנאי המציאות הקשים ששררו בגטאות, נאבקו אנשי חינוך על חידוש קיומן של המסגרות החינוכיות ועל אופיין. המורים ראו בכך שליחות וקיוו להשיב לתלמידיהם מעט יציבות באמצעות החינוך והלימוד, כשהפיצו את הערכים בהם הייתה מעוגנת תפיסת עולמם. יצחק וודשבסקי, תלמיד בגטו וילנה, עליו סיפר קמרט אורז'צקי, כתב ביומנו על שיעורי ההיסטוריה. לאחר היסוסים ומחשבות רבות, החלטתי לנצל כל רגע. אני צריך ללמוד, עדיין יש לי תנאים נאותים, לכן אסור לי להפסיק. הרצון ללמוד נהפך אצלי כמעין מעשה להכעיס כנגד ההווה, השונא את הלימודים, אוהב את העבודה, את העמה. לא, החלטתי, אני חי במחר ולא בהווה. ואם מתוך 100 ילדי גטו בגילי יכולים 10 ללמוד, חייב אני להיות בין המאושרים. חייב אני לנצל זה. הלימודים נעשו לי יקרים עוד יותר מקודם. חלק מבני הנוער מבוגרים יותר הבינו את גודל התפקיד המוטל עליהם, וניסו בכל כוחם לשבות לחיי גטו צביון נורמלי, כמה שניתן. ולעיתים אף להשכיח מהילדים הקטנים את קשיי היום ביום והימים נתונים. שרלון קופר הוא איש אשכולות. הוא אהב אותנו ואנחנו אהבנו אותו. הוא ניסה בכל כוחו, באיזושהי דרך, להמתיק לנו את החיים המרים האלה. והוא הצליח, לפחות, להפיח בנו רוח חיים וגם תקווה. תקווה שאנחנו נחיה עוד חיים נורמליים, ונעלה ארצה ונגיע לארץ ישראל. כבר במרישין הזה, המשועמדת, 50% כמעט חיינו את חיי הארץ החופשי, כי שרנו שירים עבריים. שרה זלור אורבך, שהייתה בת 15 בגטו לודג', נזכרה במורתה בהרצל יצקה ובבנתה. זכיתי להתחמם באורה של מורתנו הנפלאה זליצקה, בידיה עלה לפתוח לפנינו עולם חדש. היינו מגיעות אליה לשיעור, ושם, בדירתה העלובה, דלף הגג. מחדמת הקור לא היינו פושטות את מעילנו. תוך כדי הישיבה הממושכת, נרדמו רגלינו וגרמו לנו איסורים. אולם לא העזנו לראש ברגליים ולרקוע, כי היה חבל לנו לאבד מילה אחת מן הדברים שהרצתה לפנינו. היא הקרינה עלינו מאוד באישיותה. אחר המגע איתה היה לנו קל יותר. היה לנו קל להתגבר אפילו על הרעב, להתאפק ולא לאכול את המנה שהייתה מיועדת ליום המחרת. כל האור מזמן הלך לו, אל תלכי פתאום גם את. בואי אמא, בואי אמא, בואי שבי איתי מעט. בואי אמא, בואי אמא, בואי שבי איתי מעט. בעצים מכה הרוח וידייך כה חמות. אל תלכי, ספרי לי אמא, איך באים החלומות. אל תלכי, ספרי לי אמא, איך באים החלומות.
יבוא בלט. בואי אמא, שבי ותראי אותו גם את. בואי אמא, ותראי אותו גם את. לא איני פוחד בחושך, ואיני רועד בכלל. בואי אמא, שבי איתי עד שגדל. בואי אמא, שבי איתי עד שגדל. יאנוש קורצ'אק. קורצ'אק נולד בעיר ורשה, בירת פולין. סופר, רופא, מחנך והוגה חינוכי יהודי. מנהלם של בתי יתומים, שהיוו את אחד הניסיונות המוקדמים ביותר בחינוך דמוקרטי. כאשר הגרמנים הקימו את גטו ורשה בשנת 1940, אולץ בית היתומים היהודי לעבור אל הגטו. קורצ'אק עבר לגטו יחד עם חניכיו היהודים. בית היתומים המשיך לפעול במתכונת בית הספר הדמוקרטי במשך כשנתיים, בתנאי תת-תזונה ששררו בגטו. ב5 באוגוסט 1942 באו הגרמנים כדי לקחת את היתומים וחלק מסגל העובדים למחנה ההשמדה טרגליקה. אחדים מידידיו הפולנים שהיו בעלי השפעה בשלטון הגרמני ובמחתרת הפולנית הציעו לקורצ'אק להציל את חייו, אך הוא לא הסכים. ביחד עם סטפה וילצ'ינסיקה, שותפתו המרכזית בניהול בית היתומים, נשאר עם חניכיו ברגעיהם האחרונים. קורצ'אק הרגיע את היתומים וסיפר להם שהם ביחד יוצאים לטיול. יחד עם כמה מן העובדות שלו הלך עם היתומים אל המוות בידי הנאצים. כשתגדל, אמרו לך בפעם, תשכן בפועל, אישה נמוכה, אם מאוד תוחת, לא תגדל אף פעם. ילד טוב, משאיר צלחת בעיקר, תגדל ותהיה גנרל, תהיה אסטרונאוט ודאות לחלל. אתה לא רצית להיות אפילו חייל, או סתם להיות כמו כולם שתגדל, אבל אותך אף אחד לא שאל. שתגדל ותראה איזה ילד, אז תגיד זה בזל, לא צריך שתגדל ויהיה לך ילד שיבוא וישאל מה יהיה כשיגדל. אז תגיד לו לעשות, אל תשאל. לך הביתה, עזוב את בית הספר. אמרו שממך כבר לא יצמח שום דבר. אישה גדולה ואיש של משקפיים ימשיכו לרדוף עד הסוף, עד עפר. תגדל,
אל תתערבב בקהל, תשקיף מן הצד, תתנדנד בסל. אתה לא רצית להיות שם בכלל, אז מה? אותך אף אחד לא שאל. אתה נשארת גוזל שנפל. שתדע ותראה איזה ילד, אז תגיד לגוזל לא צריך שתלטל. שתדע ויהיה לך ילד שיבוא וישאל מה יהיה כשגדל, אז תגיד לו עזוב אל תשאל. שתדע ותראה איזה ילד, אז תגיד למזל לא צריך שתלטל. שתדע ויהיה לך ילד שיבוא וישאל מה יהיה כשגדל, אז תגיד לו עזוב אל תשאל. יש לי רק תקווה קהל להתבקש לעמוד. לציון סופיה, עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בשנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. תם טקס יום הזיכרון לשער לגבורה, כולם מתבקשים לחזור לפיתוח.